אתם הבדיחה של המזרח התיכון. אתם כל הערבים במזרח התיכון צוחקים עליכם. אתם הבדיחה של המזרח התיכון. כולל שרקל עוסק צוחק עליכם. אתם חבורה של אנשים מסכנים. לכו, עכשיו אתם הולכים ללמוד, ליהנות מהאספרסו שאנחנו מסבסדים לכם. לא משרתים בצהל, לא משרתים בשירות לאומי, ועדיין כמו טפיל יושבים עלינו. עלק נקבה, נקבה! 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 עלורים, אל תתבלבלו, כן, גם אתה עם הכובע אדום? גם אתה הבדיחה של המזרח התיכון. כל הערבים במזרח התיכון צוחקים עליכם. עלק אתם נגד נורמליזציה. כולם צוחקים עליכם, אתם בדיחה, אתם בושה! מי שתומך בטרור הוא חלש! אתם אפילו לא מוסלמים, אתם ג'הליה! אתם הבושה והחרפה של המזרח התיכון! מי לא צוחק עליכם, חבורה של איבן אל-כופרס? אתם כופרים!